המחאה נגד גירוש המסתננים מתרחבת אחרי שטייסים באלאל אמרו כי לא יטיסו את המסתננים, גם ניצולי שואה מתייצבים לצידם ואומרים כי יסתירו אותם בבתיהם. ביתה של ניצולת השואה אסתר גלילי, שנרצחה על ידי מסתנן שהיכה אותה למוות, התקשתה היום לשמוע את הדברים האלה. שלום קורין גלילי. שלום. את רואה את ניצולי השואה היום שאומרים כי הסתירו את המסתננים בבתיהם, ואת בטח חושבת על אמך שנרצחה, גם אם היא משפחה של ניצולי שואה מתוניס. מה עובר עלייך היום? מה שאני חושבת זה שזה ארגוני סיוע מנצלים את רגשותיהם של ניצולי השואה, שפשוט אני מאוד מבינה אותם, הם מאוד כאובים ומאוד כואב להם, כי זה סיפור מאוד שנוגע לליבם. וארגוני הסיוע מנצלים את רגשותיהם, כפי שהם עושים גם לרגשותיהם של תושבי דרום תל אביב, שתושבי דרום תל אביב כבר נענקים עשור מהמעמסה הזו של מסתננים בלתי חוקיים שכבשו את השכונה שלהם. מה אמא שלך הייתה אומרת על מה שקורה היום, על המאבק הזה? אמא שלי מאוד סבלה מהתופעה הזו. היא מאוד, הביטחון האישי שלה נפגע, וכל איכות החיים נפגעה. ואני בטוחה שהיא הייתה מאוד שמחה שסוף סוף הממשלה, אחרי עשור של דיונים בבגץ ואחרי עשור של טיפול בבעיה, סוף סוף מצאו פתרון מוסרי וצודק לכולם. כן, אז בעצם כשאומרים שאותם מסתננים נשלחים למותם, ארגוני הסיוע משקרים? זו לא האמת מבחינתך? זה תעמולה שקרית. אחרי עשור של דיונים בבגץ, הבגץ, דיונים ועתירות ושוב עתירות, עתירות של ארגוני הסיוע שתמיד דאגו לזכויות של המסתננים ולעולם לא דאגו לזכויות ולביטחון של ניצולי השואה מדרום תל אביב. אני רואה שקשה לך, אני רואה שבטח הנושא הזה מסעיר אותך כל פעם מחדש. כן, כן, מאוד מסעיר אותי, מאוד כואב לי. שמה בדיוק? שהבגץ אחרי דיונים רבים קבע שהזכויות שלהם, שהביטחון שלהם ברואנדה, הם יהיו בטוחים ברואנדה ודואגים להם שם לזכויות, וזו החלטה מאוד מוסרית שגם מציידים אותם בסכום מסוים כדי שהם יוכלו להסתדר. וכן, זו החלטה מוסרית שהממשלה עשתה. קורין גלילי, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה. ארז, שמענו את הדברים של קורין גלילי, באמת קשה לשמוע אותם. יכול להיות שארגוני הסיוע למסתננים עושים איזשהו סיבוב ציני על גבם של ניצולי השואה? הם עושים סיבוב ציני על גבם בכלל של תושבי דרום תל אביב. אני לא ראיתי את ארגוני הסיוע למסתננים הולכים ומפגינים לפזר את המסתננים בארץ, לתת להם מקומות עבודה בצפון ובדרום ובמקומות אחרים חוץ מדרום תל אביב. צריך להבין, המדינה נתנה למסתננים כרטיס נסיעה ממתקן חולות לתחנה המרכזית בתל אביב. המדינה שמה אותם בתחנה המרכזית בתל אביב. יש בשכונת שפירה... עכשיו המדינה מנסה לתקן את זה. המדינה מנסה לתקן את זה, זה נכון, והמדינה צריכה, חייבת לתקן את זה. יש פה מצב אבסורדי, בשכונת שפירה יש 4,000 ישראלים ו-25,000 מסתננים. מי יכול לחיות ככה? יש מצבים אבסורדים. יודעת שאין מקום לקשישים בדרום תל אביב. יש עכשיו מכינים מקום, אבל ברגע שיסיימו להכין אותו, מסתננים ייכנסו, ישתלטו, הקשישים לא יוכלו. את שמה שלט נגד מסתננים, יגידו לך אפרטהייד. אי אפשר לחיות שם. ליאור, אתה מאמין שאותם ארגוני סיוע, אותם, כל אותם אנשים שמתנדבים לסייע למסתננים, באמת ייקחו אותם לבתיהם? אני בטוח שלא. אין הרי בזה שמץ של ספק. אני, שני דברים, אבל אני רוצה להגיד. אחד, אני לא אוהב את השימוש בשואה. ניצולת שואה שמדברת בעד המסתננים, או ניצולת שואה שמדברת נגד המסתננים, אני לא אוהב את הזילות הזאת, אני לא אוהב את הגיוס של הדברים האלה, ואני לא אוהב שיש רק אמת אחת. לא כולם מסתננים ולא כולם פליטים. יש רבים מהם שמסתננים, ואנחנו צריכים לטפל בהם כמו שמטפלים במסתננים בכל מדינה סבירה. ויש פליטים, ויש הגדרות ברורות, וצריך לבדוק מי אלה ולראות איך מטפלים ואיך מסייעים.